כן, אף אחד לא דיבר איתנו אז. תשמע, זה היה ממש קטע של... בואו באמת נחזור לתקופה הזאת. אתם שומעים את ההכרזה של שרון. כן. שמכריז על ההתנתקות. מאוד קשה. מה עובר בראש? מאוד קשה. לא, תראה, דיברו תמיד באוויר, אזור של צפון השומרון, אזור שהוא בעייתי, ובאיזשהו מקום אמרו תמיד יישוב ביטחוני, אולי זה מישהו בשיקול דעת שלו יחליט אחרת. טוב, הגיע אדון שרון, החליט מה שהחליט, וקיבלו את זה ברוב, ואני מכבד את החוק ואת הדמוקרטיה. קיבלתי את זה כדבר שמובן מאליו, מבחינה חוקית. שלא הסכמתי כבר, זה עניין אחר, פנימית. ואני זוכר בזמני, עשיתי הרבה כדי לבוא לדבר עם הגופים, עם הממשלה הנוכחית של אותה תקופה. לנסות להגיע לשרים ולחברי כנסת, ולארגן איזה לובי של קטיף, גוש קטיף, ולנסות לבקש איזו שאילתה, שישמעו, לפחות ישמעו אותנו. מה הצרכים שלנו יהיו אחרי שנעזור. כי כבר אז ראיתי שיהיו לנו קשיים בזמן ההכנות לקראת הגירוש ואחרי זה. והתאכזבתי. שגרם לי עד היום, כן, אני אגיד את זה במילה מאוד קשה, כן? אני לא מכיר מדינת ישראל. אני גם לא מכיר דגל ישראל. אני אישית, כן? אני יודע שיש ארץ ישראל, בגלל זה אני נמצא פה, או לא מעבר לזה. ילדיי נמצאים פה, משפחה שלי נמצאת פה, ונמצא פה בגללם. אם זה היה הרבה תלוי בי, יכול להיות שלא הייתי פה. אבל כך אני מרגיש היום, לצערי. אני לא רוצה להעביר את זה לנכדים שלי, כי זה לא צורת חינוך שהייתי רוצה להעביר להם. זה דבר אישי יותר. כן? הם התחנכו בדרך שלהם, כפי שהם רואים את העולם, כפי שהם התנסו בארץ הזאת. וכן, יש לי נכדים שנולדו שם, והם עד היום מדברים על זה. עד היום. זאת אומרת, יש להם בתא קטן במוח, איזשהו מקום מכובד, זיכרון כזה של ילדים בקדים. שבאמת יש את התהליך הזה, יש איזשהו ניסיון, כמו שאתה אומר, להתארגנות, להבנה, מה בעצם הניסיון ומה קורה איתו? זאת אומרת, האם היישוב קדים מצליח להתאחד לאיזשהו סוג של מאבק? היישוב קדים, רובו, כולו, היינו בנויים משפחות חילוניות, שעלו לשם בגלל ליצור איכות חיים, ולא דיאלוג, אפילו לא מבחינה דיאלוגית. ככה, זה הגוף שהתמקם שם. לכן, כאשר העלו את הרעיון הזה של רעיון, החלטה בסופו של דבר, קיבלו את זה בהבנה. חלק לקחו את זה בקשה יותר, ואני מתאר לעצמי, כן? חלק לקחו את זה קשה יותר, והחלק השני קיבל את זה בהבנה, ואני רואה אותם עכשיו בעפולה או בכל מקום אחר, חלק מהם טוב להם בתנאים האלה. והחלק השני, קשה להם אפילו להתאקלם, הם לא הבינו כמה שזה קשה. קשה להם להתאקלם. ואני מבין שאתה בחלק השני. אני בחלק השני הקשה יותר. כן. אני בחלק השני, אני לא מוצא את עצמי. אחרי 6 שנים אני לא מוצא את עצמי בעפולה גם. נכון שקרה משהו נוסף, ואשתי, חווה, זיכרונה לברכה, הלכה לעולמה בטרם עת. היא הייתה מנחמת אותי, כן. הייתה חזקה במשפחה. כן, ועד היום זה לא עובר לי, אני לא מוצא את עצמי. מה עשינו? מה שיכולנו לעשות, עשינו, וזה אחד הדברים שעשינו הוא להיפגש עם כל מיני גורמים שאולי יכולנו להשפיע עליהם, איך לשנות את פני חיינו לאחר הגירוש, ההתנתקות, איך שתקרא לזה. וכל ההכנות שכרוכים בקטע הזה שצריך לפנות יישוב. זאת אומרת, היה ניסיון בעצם לעבור כקהילה למקום אחר? כן, ניסינו, אבל הרוב לא רצה.
אז קמה קבוצה מסוימת שהחליטה לגור בגנר, ועד היום גרים בגנר. גנר זה שונה, זה לא קדים, זה שונה לגמרי. כן. ואתם עשיתם את הבחירה שלכם לעפולה? כן, לעפולה. אני חושב שמרבית התושבים של גנים קדים גרים בעפולה, העיר עצמה. וחיים את החיים שלהם בצורה כזו, בצורה אחרת. אני טוען שאם המדינה, אז בזמנו, השקיעה כל כך הרבה מיליונים באיך לפנות את האנשים, באוטובוסים, בכוחות צבא ומשטרה, במדים חדשים, ברעיונות של רק איך ואיך, ולא חשבו לרגע איך יפנו משפחות שלמות, כן, שיש להם דעה כזו או אחרת, דתיים וחילונים לא, אבל דתיים שמאמינים באיזושהי אמונה מסוימת, מאמינים ברב שלהם, שומעים את הרב שלהם, ואני לא איש דתי, כן, והאמינו שלא יקרה להם הדבר הזה, ונפשית הם לא היו מוכנים לזה, כן. איך המדינה הזו לא חשבה על הקטע הזה? מה יהיה יום אחרי? והנה מה יהיה יום אחרי. אתמול שלשום הייתה סופת ברקים ורעמים ואחד הקרווילות, שני קרווילות שמה, שעד היום, כן, ניצן, נכון? התפרק להם מעל הראש. אז תאר לך איך האנשים האלה עוברים את השנים האלה. באיזה קשיים, באיזה... האמת שהמזל שלהם שמאמינים במשהו אחר. המזל שלהם. בתקופת ההתנתקות אתה עדיין במשטרה? אני כבר לא במשטרה מ-96. אז לכן חוויתי את היישוב בתקופות הקשות של היישוב מבחינה ביטחונית. יכולתי להיות ביום ובלילה ביישוב, ותרמתי את עצמי, כולי, לתוך הקטע הביטחוני. שכמובן היה רבש"ץ, אבל אני תרמתי את עצמי כעזר כנגדו. ועשייה כזו או אחרת שיכולתי לעזור, אני הייתי עוזר, תמיד הייתי עוזר. תמיד הייתי שם של היישוב. בתקופת ההתנתקות היית גם במזכירות, יושב ראש כן, מזכירות? בשנה האחרונה, כן, שנתיים האחרונות, אני הייתי יושב ראש מזכירות. שנתיים הכי קשות. קשות, כן. קשות ולא ברורות ולא מובנות. ויום אחד ישבתי מול ראש המועצה האזורית, בנצי ליברמן. שהכרתי אותו תקופה די ארוכה, ואמרתי לו, תשמע, אנחנו צריכים להתארגן פה עם המשפחות, עם האנשים, בצורה כזו, בצורה אחרת. אני חושב שצריך להביא לפה אנשים מקצוענים, רווחה, אדריכלים, מהנדסים. אנחנו הולכים לעבור איזושהי חוויה לא פשוטה, שאנחנו לא יודעים איך להתמודד עם הבעיות. אז הוא אומר לי, אתם בטח רוצים כסף. אז אני הסתכלתי עליו ככה מבט ישר לעיניים ככה. כסף. לא, אני חושב בשני ראשים, הוא אומר לי. טוב, היום הוא נמצא, איזה אבסורד, באיזה תפקיד, מנהלת סלע, במשהו הפוך שהוא האמין בו. טוב, הוא בחר את החיים שלו, ימשיך ככה, אני כנראה. אז גם המנהיגים שלנו מקומיים יחזבו אותנו. נכון שנתנו לנו איזה ייעוץ פסיכולוגי כזה ואחר, אבל זה לא היה מספיק. תשמע, אנחנו עזבנו שם כמה שהיינו אנשים לא מאמינים, כן? כמה שאימנו בקטע הזה, זאת אומרת, שמרנו על החוק ולא הפגנו ולא... עזבנו, השארנו כל כך הרבה דברים שם שלא יכולנו לקחת איתנו לבתים החדשים, כי זה לא תואם. אתה מבין? אז קיבלתם פיצוי. קיבלתם פיצוי. שום מיליון או 2 מיליון שהיינו נותנים, זה לא היה משרת אותי ככה, שייתן לי אוויר לנשימה להמשך חיי, כן? זה לא זה. זה ההבנה, ציפיתי לי יותר. יכול להיות אומרים, גודל הציפיות, גודל האכזבות, אני יודע, מה אני אגיד לך? איך באמת, מה שנקרא, אורזים חיים של 21 שנה? איך עושים את זה? אני לא יודע. איך זה היה בפועל? לא יודע. אתה יודע מה, זה כמו...
אני נכנס לתוך השורשים של המשפחה של אבי, כן? ומנסה לגלות עבר. כי חשוב לי לתעד כמה שיותר את החיי קהילה של היהודים אז, מאז שאבי נולד. ואני שואל, כן, ואני שואל את עצמי לפעמים, אני רואה בתים של, אפילו פה בארץ, 100, 200 שנה, אתה יודע, בית עם 100, 200 שנה. אני רואה, יש הרבה יישובים, אפילו פה בעמק, כן? אני מסתכל ואני מקנא. אז אתה מבין איך אני מרגיש? אין לי בית. אני 21 שנה, השקענו בבית את כל הנשמה. איך אמרת? הקירות מדברים, כן? הכל מדבר שם, הכל. העצים, הריח של האדמה, האווירה בחוץ, המשפחות. אפילו המואזין, התרגלנו למואזין, כן? זה לא מפריע לנו. ולבוא יום אחד כזה ולעזוב את הכל, ואת היצירה, אז היצירה, יצרנו שם. גדלנו משפחות, גדלנו ילדים, בגרו, התחתנו, תשמע, זה לא פשוט. לא פשוט בכלל. היום אני חוזר, אני מסתכל על הבית בעפולה, אני אומר, מה יש פה? מה יש פה? כלום. זה מה שמפריע לי. הקימו, לצערי, לעקור משפחה מהשורש, כן? תלכו, תסתדרו. פשוט היום היה תשלום. הפתרון הוא התשלום. הם קיבלו כסף. הרבה כסף. אנשים לא, כנראה עד היום לא מבינים את הקטע של בית. אלה ששואלים בדרך כלל לא מבינים את השאלה שהם שואלים, כן? בדיוק כך. אין כמו בית, אין כמו קהילה, אין... אחרת מה הטעם בחיים? זה מה שהיה לנו בקדים. זה כאילו מישהו לקח לנו את זה. בלי רשות אפילו. לא שאל אותנו. לא שאל אותנו אפילו. תקום, תיקח את הדברים וברא אומרים בערבית. איך זה היה באמת, זאת אומרת, הפרידה מהבית? אני האמת שעזבתי לפני הזמן, כי שוב פעם, היה לי קשיים של אמא נפטרה במרד, והיה לי כאב עצום, ראיתי שאני חסר אונים, אז אני כבר ביולי הסתלקתי מאיזשהו, לא במאור. אבל היו משפחות, כמו משפחת דרורי, שהיו עד היום האחרון, הורידו דגל, בכו ליד הדגל. אין חוכמה. יש מספר רעיונות כאלה, יכול להיות שהם תרצו לתעד, אז זה מופיע בערוצים הגדולים של הטלוויזיה. עוד 2, ערוץ 10. אבל גם ביולי, בזמן שאתה עושה, איך אתה עושה את הפרידה האישית שלך? לא יודע. לא מביט אחורה. מעמיס בוקר אחד, הגיע משאית, מעמיס, שם את המקרר, לא מביט אחורה. שוכח. ברגעים הראשונים רציתי לשכוח. רציתי לקבל אוויר נשימה. קשה. קשה מאוד. אתה עוזב מתישהו ביולי ולא חוזר? לא חוזר, למרות שהיה לי אפשרות לחזור כדי... אני אחר כך, הבן שלי היה בצבא קבע אז, בתנאי קבע, פה בשומרון. הוא גם, היה לו מאוד חשוב, הוא אוהב מאוד את היישוב, הוא אוהב עד היום את היישוב, כן? הוא היה ברגעים שהרסו את הבית שלי, הבית שהוא חי בו, את השנים, זאת אומרת, השנים הכי יפות שלו, כן? קשה לדבר איתו לזה אפילו היום. כן. הוא סגור בקטע הזה, מאוד סגור, מאוד כואב. הוא יסתכל עליו, אני אגיד, טוב, אני מבוגר ממנו ב-40 שנה, כן? אני אגיד לך, 40 שנה, 20 שנה, כן? זה לא פשוט. אתה מבין? אני מצד אחד אני לא רוצה שהילדים שלי ירגישו את הכאב, את הנכדים שלי לא ירגישו את הכאב שאני עברתי, וזה לא הדרך החינוך שאני רוצה שהם יקבלו. ומצד שני אני מסתכל על הבן שלי, כן? שלקח את זה בצורה מאוד אישית. ואפילו לא הוציא הגה. נכון, הוא היה גם בהורדת הדגל ביום האחרון של קדימה. הוא היה לתוכחות האלה להגיע. לנו כמשפחת מילר זה היה מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. טוב. ובאוגוסט, זאת אומרת
שיש את הדדליין שאנשים עוד עוזבים ורואים הכל בטלוויזיה, אתה שם? אני לא שם. אני לא רוצה לראות את היום הזה. אני לקחתי עוד יום אחד, אחרי זה, ואז יעשתי להיכנס לתוך הכלים האלה, שקוראים מדיה. היה חשוב לי להסתכל על המשפחה שלי, ואיך שהיא משתקמת בעפולה, ואיך אנחנו מסתדרים עם הבית החדש, כי לנו אפילו חשמל באותה תקופה בעפולה, בבית החדש. וזה מה שעניין אותי אז. נכון שאחרי זה נכנסתי לאיזה משבר של חצי שנה. כן. אבל יצאתי, בכוחות אשתי יצאתי מזה גם, עם כאב, עם זיכרונות. תבוא אליי בעפולה לבית, אתה תראה איזה תמונות גדולות יש לי על הקיר של קדים. יש בבית? כן, בטח. וזה עושה טוב? בטח, אני עובר כל יום דרך התמונות, לפחות זה מרגיע אותי. אני עובר דרך אשתי, דרך התמונה של אשתי וככה. כן? אתה מרגיש שאנשים בעפולה, השכנים שלך, מאיפה שאתה גר היום, אנשים שאתה נפגש איתם בפעילויות אחרות, וכשאתה אומר להם מאיפה אתה, מבינים מה עבר עליך? מסוגלים להבין? היום כן. אז, בהתחלה, לא. הרי אל תשכח שאנחנו עברנו תקופה די קשה, מ-2005, אנחנו ב-2011, נפלו טילים, הייתה מלחמה. אנשים מסתכלים על זה אחרת. מה השלטונות אז חשבו? מה הפתרון? לגרש יהודים, ואז הערבים יקבלו את הרי מובן מאליו, יקבלו את השלום, יקבלו הכל, והכל יהיה טוב. אין שום דבר לא טוב. ההפך הוא הגרוע ביותר. Okay? אז האנשים היום מבינים את זה יותר. אתה יודע איך יש אנשים שהם חשבו שמאל, וכשאני מספר להם את הסיפור האישי שלי, הם מנסים להיכנס לתוך הנעליים שלי. אבל אנחנו לא שמענו היו תנאים כאלה, וחיו משפחות שם. אתה מבין? התשדורת כלפי חוץ, כלי התקשורת, אז בזמנו לא היו בעדנו. אז הם הציגו את זה בצורה שהם רצו, כדי לקבל כותרת. והיום כשאתה מספר את הסיפור האישי שלך, כן. תראה, אם מקבלים החלטות, גם במדינה, תראה, אני עשיתי, איך אומרים, אני גם תרמתי על זה. אני כל הזמן, כל החיים שלי הייתי נמצא בשירותי הביטחון, כן? כל החיים שלי. אם זה בצבא, ואם זה במשמר הגבול של תקופה, ואחר כך במשטרה הכחולה. ואני לא ציפיתי מהמדינה להתנהגות כזו כלפי תושבים, אזרחים, אנשים, לא מספרים. I'm not a number, אומרים, I'm not a number, I'm a free man. אני אדם חופשי. צריך לבוא, לדבר, לשאול, באופן אישי. כל אחד. הדבר הזה. מה אתה מרגיש בעצם שכל מה שקרה עשה לכם ברמה המשפחתית? איך עם הילדים? מדברים על זה, עוסקים בזה? בהתחלה עסקנו בזה. סך הכל דווקא גיבש אותנו. תשמע, אנחנו, אצלי במשפחה, הבת שלי שהתחתנה בקדים, ולבית בקדים, היא שכנה שלי היום בעפולה. זאת אומרת, יש לנו בית דו-משפחתי, היא גרה בחלק השני. הבן שלי, כן, גר בעפולה גם, עם משפחתו, כן? ויש לי בת שבפברואר 2012 מתחתנת. היא הייתה איתנו בבית כל השנים האלה. והיא גם בעפולה. מבחינת המשפחה, אנחנו תמכנו אחד בשני. זאת אומרת, חיזקנו אחד. אנחנו משפחה חזקה וחמה, אין שום קשר ל... נכון, זה כואב. תשמע, מדברים על זה, דיברנו על זה בשנים הראשונות יותר. היום כבר פחות מדברים על זה. אין לזה הרבה חשיבות ביום-יום, ככה ש... נכון שאני יכול לדבר, אין סוף שמדברים על קדים. יש דברים יפים בקדים, תשמע, זה לא ככה. אתה בונה יישוב, אתה בונה יישוב שזה קהילה, זה אנשים, בשר ודם. צריך להתחשב ברצונות של כל אדם ואדם, כאשר הוא, כפי שהוא חושב. זה לעשות דברים, זה לא פשוט. זו החוויה שנשארה בעצם, שאתה מרגיש שעשית ותרמת
כל אחד תרם בצורה שיכול לתרום. חלק תרמו יותר, חלק פחות. היו עליות וירידות, אבל כיישוב היינו יישוב מגובש, מאוחד. כן? מה אני אספר לך עוד? שאם עוד הרבה שנים יבואו בעזרת השם הנינים כבר, ואתה תהיה בריא, עם כוחות, וישאלו, סבא, מה היה שם הסיפור בעצם? נתן לנו בשני משפטים. שמענו, קדימה, יש עבר משפחתי כזה. כן. מה תגיד להם? מבחינה אישית, אני אגיד להם שזה חלק בלתי נפרד בחיי, שמצאתי מקום שבאמת אדם יכול לתרום לחברה, לקהילה, וכן, אני ואשתי זכרונה לברכה, והילדים תרמנו לנושא הזה. זה בשני מילים. וחבל. מקבלי החלטות צריכים לחשוב פעם, פעמיים, אפילו 3. לא צריך להתבייש כדי לקבל החלטה נכונה. במקום הזה נכון, בזמן הנכון. זה לא העיקר שיגידו, בהיסטוריונים אחר כך ידברו ויגידו, הוא עשה. מה היית רוצה לאחל לסיום? היום, לצערי, אני יכול להסתכל על המדינה שלנו ולהגיד, אנחנו נמצאים בברוך. אבל אני מאמין שיהיה בסדר. כן? יקום עוד יישובים, וחלק מהשומרון, החלק גדול של השומרון יישאר בידינו. זה שום דבר לא נסגר ולא שום דבר סגור. ולפחות עוד 100-200 שנה, לצערי נחיה על החרב. חבל. אני לא אומר חבל, אבל חבל על התקופה שהופסקה באמצע. אני מאחל למשפחות שעזבו, שיצליחו במקומות החדשים שלהם, יקבלו חוזק ויתחברו למשפחות, לקהילות שלהם. ורק שיהיה טוב, יהיו בריאים כולם. תודה רבה. תודה לך. תודה.